שלום. אתה חדש כאן, לא? גם זאת שיוצאת עכשיו ניסתה עליי את הטריק הזה. לפחות השאירה 40 שקל טיפ. 40 שקל, יפה. אבל יש משהו יותר טוב. הערב, אחרי שאנחנו מסיימים לפוסטר של לולו, אני מזמין אותך לבלות איתי בתיאטרון. תגיד, אתה... מה? מתגעגע? מה? אתה יודע? כן. אנחנו לא חייבים מה? להתגעגע לזה. אנחנו כאן ביחד, אנחנו לא חייבים להתגעגע לזה. אסור לנו לגעת אחד בשני, אסור לנו להביט אחד בשני. אנחנו יכולים להרגיש להרגיש מה? אחד את השני בלי שניגע, בלי שנביט. אני יכול להרגיש אותך ממש עכשיו, קרוב אליי. אתה יכול להרגיש אותי? אולי. אל תדאג, הוא לא ישמע, זה בסדר. תרגיש אותי. לא. אני נוגע בך. זה שורף. אני מנשק אותך. שורף. מנשק את השפתיים שלך. מנשק את העיניים שלך. בתוך הפה שלך. צוואר. כן. למטה. כן. למטה. כן. אתה מרגיש את הפה שלי? אתה מרגיש את הזין שלי? אתה יודע מה אני עושה? אתה יכול לטעום מה אני עושה? כן. ביחד. ביחד. אתה מרגיש אותי? אני רוצה אותך בתוכי. תרגיש. יש לי אותך בתוכי. בפנים. חזק. אני הולך חזק. אתה מרגיש שאני הולך עוד. כן. עכשיו. חזק. כן. חזק. כן. אוי, אלוהים, אלוהים. אתה... כן. אתה? כן. אתה זיהו לא רע. גם אתה. מקס. כן. אנחנו עשינו את זה. אתה יודע, שומרים מחורבנים, מחנה מסריח, אנחנו עשינו את זה. אנחנו היינו אמיתיים. אנחנו עשינו אהבה. הם לא יכולים להרוג אותנו. יפה הדבר הזה שהם המציאו עם האצבע שמעבירים על הגבה, במקום להגיד אני אוהב אותך. מזל שאנחנו לא צריכים את זה, אה? אולי בתל אביב לא צריכים. איזה שכונה אתה בירושלים? הגבעה הצרפתית. וואלה. אתה יודע שגרתי פעם בלעיסאוויה? באמת? למה לא סיפרת לי קודם? הייתי ממש קטן שעזבנו שם, בין 6, 7, אני לא זוכר הרבה. אז אולי היינו קצת שכנים. משהו כזה, כן. אנחנו גרנו שם, אבא שלי נולד שם, כל המשפחה שלו משם, כולנו מלחוץ. רגע, אז בכלל יש לך תעודת זהות כחולה? הייתה לי. אנחנו גרנו בבית של סבא וסבתא.